אנחנו חוגגים שנתיים בבית שמש, ובאנו ככה לשמוח בשמחתם. לכבוד חגיגות השנתיים לפתיחת הסניף של מניה ג'ינס בבית שמש, אנחנו והסלבס יצאנו מגבולות תל אביב, שבה מתרחשים רוב ההשקות והאירועים. בית שמש זה הוליווד הבא? כן, למה לא? יכול להיות. אני חושב שייקח לה קצת זמן להגיע להוליווד החדשה, אבל היא בהחלט על המפה בית שמש. כן, זה בית שמש פינת הוליווד. זה חלק מהמדינה, מה זאת אומרת? אל תתנסי, זה לא... אושרי כהן, שהוא במקרה גם הפרזנטור של הרשת, הגיע בלוק החדש ונטול הזקן שלו. אני רואה שהורדת את הזקן, איך אתה מרגיש לגבי זה? וואו, קודם כל קל יותר, אבל עכשיו עוד יש זיפים, אז זה בסדר, אבל אני לגמרי מעדיף את הזקן, אני מודה. אתה מחובר לזקן שלך? מאוד, מאוד. כשאני עושה ככה, אז עם הזקן, המחשבות באות. פתאום זה מגיע מאיפשהו, כאילו עכשיו זה המחשבה מגיעה והיא נופלת, אין לה... איפה לי להישאב? מה אריאל אמרה? היא אוהבת אותי כמו שאני, לא משנה מה. והיא מעדיפה אותך עם חלק או עם מזוקק? היא טוענת שגם וגם, לדעתי אוהבת את הזקן. אני רוצה להאמין שאוהבת את הזקן. לאושרי אולי קצת קשה בלי הזקן, אבל אל תרחמו עליו. הוא קיבל ממותג סכיני גילוח הרבה מאוד כסף כדי לקצץ אותו. על פי האתרים השונים, כ-20,000 שקל. מי אמר לך את זה? מי אמר לך את הדברים האלה? מה פתאום? ממש לא, התגלחתי כי בא לי, מה זאת אומרת? תחשבו על זה בפעם הבאה שאתם מתגלחים. בימים מזוקנים יותר, אושרי היה אחד מהכוכבים של עונת ה-VIP של הישרדות. ממש. עכשיו כשמשודרת העונה החדשה, התעניינו לשמוע אם החשק חזר. הישרדות אתה רואה? לא, האמת שלא. התגעגע? לא, האמת שלא. למה לא? כי זה היה מאוד קשה ומאוד תובני ומאוד... אפשר מקסימום לעשות את זה פעם אחת, לא היית עושה את זה? לעולם לא. מייקל לואיס גם היה שם, אבל החוויה שלו הייתה הרבה יותר קצרה, אחרי שהתמוטט כבר במשימת החסינות הראשונה. גם הוא לא ממש מתגעגע. אני לא חושב שהייתי מעוניין לעשות את זה שוב, זה לא משחק. בוא נשים את זה בצורה עדינה כיף. אולי בעתיד הרחוק הייתי מנסה את זה שוב. ומכוכבי ריאליטי בדימוס לכוכב ריאליטי לעתיד. הכדורגלן תומר ירוחם, שמצטלם בימים אלו לעונה החדשה של מחוברים, והגיע עם המצלמה שלו גם לפה. אני עדיין מתרגל לזה. זה לא בדיוק ריאליטי, אבל חוויה מאוד מאוד חזקה. לפני שבוע פורסם במאקו שמס הכנסה עומד לפשוט על הסלבס שמקבלים לא מעט כסף, ולא תמיד באופן חוקי, על ההשתתפות שלהם באירועים והשקות. אבל אנחנו בטוחים כמובן שכאן אין לאף אחד ממה לחשוש. אני חושב שמס הכנסה צריך להתמקד במקומות אחרים מאשר בנו, אבל אני לא מס הכנסה. מוציא קבלות? תמיד. משלם כל כך הרבה. זה מרגיש לי קצת כמו איזו התאפלות כזאת, אבל בסדר, בטח יודעים מה הם עושים, אני לא יודע. תודה רבה. אגב, תודה על המעטפת מזומנים שהבאת לי. אוקיי.